קוראים לי מורד אלאסי, אני בחור ממזרח ירושלים, מכפר ג'בל מוקבר, במזרח ירושלים. אני עובד כמציל בבית חולים אלין, ויש לי עסק פרטי שזה בית ספר ללימוד שחייה בבית הנוער העברי. בית ספר שלנו, אנחנו מנסים להביא ילדים ממזרח ירושלים וללמד אותם שחייה בבריכות במערב העיר. וככה אנחנו נוריד את האלימות במזרח ירושלים וגם במערב ירושלים וניתן לאנשים להתפתח יותר ולהבין אחד את השני יותר. אחרי הבלגן שקרה בירושלים לאחרונה, במזרח ירושלים, על דקירות וזה, הכמות שלנו ירדה בכמעט 90%. 90% מהילדים כבר לא באים בגלל המצב, בגלל הפחד שיש להם. הכרנו את הקבוצה של הריצה של ישראל בדרך הפייסבוק. יש פה בקבוצה חבר'ה ערבים ויש חבר'ה יהודים גם. אנחנו מדברים ביחד אחד עם השני ומדברים גם על הבעיות, על הבלגן שיש, ומבינים אחד את השני, ואנחנו מאמינים שאפשר לשנות את המצב ואפשר כאילו להפוך את המצב הזה למשהו יותר טוב. My name is Israel Haas. I'm the manager of Runners Without Borders, which is a professional running team for Jewish and Arab youngsters and adults from East and West Jerusalem. In the 18th of March, we're going to participate all the groups in the Jerusalem Marathon, the girls, the boys, the women and the men. It will be the first marathon which East Jerusalem Arabs are taking part in. מרתון, זה הפעם ראשונה שאני משתתף במרתון הזה, ואני רוצה להשתתף במרתון בשביל לשנות את הדעה של האנשים. תשמע, זה כאילו אחלה הרגשה שאתה רואה שיש מולך אנשים שאתה יכול להסתדר מולם, שאתה יכול לחיות איתם. לא כמו שאתה רואה בתקשורת, שאתה רואה בטלוויזיה, כאילו שאתה משמיט את הכל, שאף אחד לא טוב, ואף אחד לא יכול, אפילו אתה לא יכול לסמוך על אף אחד, וזה לא נכון. יש לך אנשים פה בקבוצה שהם חבל על הזמן. אתה יכול לדבר איתם, לסמוך עליהם, לעשות איתם על האש, אוכל, הכל. אתה צריך למצוא דרכים אחרים. אנחנו ניסינו כל הזמן, כאילו ראינו שכל הזמן מנסים את הכוח וזה. אבל צריך למצוא דרכים אחרים, כאילו. ובואו נתחיל את זה מהריצה, אולי בריצה ובספורט אנחנו נבין אחד את השני יותר טוב. נתחיל לחיות ביחד יותר טוב, חיים יותר טובים.